חיילינו היקרים בגבול רצועת עזה, השלום והברכה. ראשית אני רוצה לברך אתכם ולומר לכם שכל עם ישראל מאוחד מאחוריכם. אני שמעתי על הוראות הפתיחה באש החדשות שמפיצים ומעבירים לכם לראות רק בקרסוליים וכן הלאה. ואני אומר לכם כמשפטן וגם כאבא לילדים שהייתי ממליץ לילדים שלי בדיוק את אותו הדבר. יש מחבל שזורק עליכם מטען רסס. אם יש מחבל שפוגע בכם, אם יש מחבל שרוצה לרצוח אתכם ואתם מרגישים סכנה ממשית לחיים שלכם, מותר לכם לירות על מנת להרוג. מותר לכם לירות על מנת להרוג. אנחנו לא רוצים שאתם תחזרו הביתה בארונות, לא רוצים שתצאו פצועים וחבולים. מבחינה משפטית, כאשר מחבל בא ורוצה לרצוח אתכם, זכותכם להרוג אותו. כל מי שמבקש סיוע משפטי יוכל לפנות אליי, ואני אעזור לכל אחד ואחד מכם שחס ושלום מישהו ירצה לפגוע בו ולתקוף אותו משפטית. הזכות שלכם זה להגן על החיים שלכם. אנא, תחזרו הביתה בשלום.